אחרי הרמת חזה, דוקטור רון עזריה, מה שלומך? היי, בסדר גמור. אנחנו מדי שבוע לומדים על ניתוחים, והאמת היא שכל הדברים שחשוב שנדע לפני שאנחנו בכלל חושבים על ללכת לניתוח, צריך לדעת איזה ניתוח לבחור, איזה רופא לבחור, מה הניתוח הזה כולל, למי הוא מתאים. השאלה הגדולה, למדנו שהרבה פעמים אנשים שמנתחים אותנו הם לאו דווקא פלסטיקאים ומתמחים בתחום, אז חשוב לציין את זה. אני ככה עושה רענון לכל מי שלא חווה. היום אנחנו נדבר על ניתוחי הרמת חזה. אוקיי, ניתוחי הרמת חזה זה ניתוח שבאמת צובר תאוצה בשנים האחרונות. הוא פונה באמת לקהל יעד מאוד מאוד גדול, שזה יכול להיות מבחורות מאוד צעירות, ונגמר באנשים עם קצת יותר מבוגרות. אנחנו באמת מחלקים את זה לשלוש סיבות עיקריות. הרמת חזה נועדה לנשים צעירות למשל, שיש להם איזשהו פגם במבנה החזה שאיתם הם נולדו. צורה של חזה בעצם מתבטאת על ידי פתמות שהן פתמות נמוכות, מבנה של חזה נמוך. וכדי לתת מראה רענן, להקנות מראה רענן, אנחנו מבצעים איזושהי הרמה. כמובן שהמקרים הקלאסיים זה נשים אחרי ההיריון, אחרי הנקות, שעד שהוא מתמלא, מתרוקן, הוא קצת נופל, הוא קצת נראה ריק יותר, ואז אנחנו מדברים על להחזיר עטרה ליושנה. אוקיי, שגם שם יש כמה אופציות. שגם שם יש אופציות, מיד נדבר על זה, והמקרה השלישי הנפוץ יותר זה גם נשים שירדו במשקל באופן דרסטי. אם היה חזה גדול, שחלקו הוא שומני, הוא מתרוקן, ובאמת יש את ההתרוקנות. המעטפת לא מספיקה להתכווץ חזרה למקום. עכשיו, באמת, בהרמת חזה, אנחנו תמיד דיברנו על זה שיש צלקות. אז אני רוצה קודם כל להגיד שלא תמיד כך המצב. הרמת חזה, אנחנו יכולים לבצע אותה בשלוש צורות עיקריות. צורה אחת, זה באמת להחזיר נפח. במקרים שהנפח ירד והחזה נפל, אנחנו יכולים לעשות השתלה של שתלי סיליקון, לתת איזשהו נפח, שהנפח עצמו ימלא, ירים וייצור מראה יותר רענן. צורה אחרת היא לעשות הרמה כאשר החתך הוא בעצם רק מסביב להתרה. עכשיו, הגבול שבין ההתרה לאור באופן די רגיל הוא לא גבול שהוא חד, אלא גבול שהוא די מטושטש. וכשהתפר או החתך הולך להיות מסביב, אז זה פחות נורא, ובאמת עם הזמן פחות רואים אותו. והצורה השלישית הידועה זה החתך מסביב להתרה, ועוד קו אנכי שיורד עד כפל השד, שהוא זה שייצור את המראה. בעצם אנחנו יכולים לשנות את, כמעט את כל מבנה השד בצורה הזאת, ולבנות אותו מחדש. אבל אז אנחנו מדברים כבר על צלקות שהן קצת יותר נראות, והן קצת אולי טיפה יותר מגבילות. אבל חוץ מזה, זה עבודה מאוד יפה, ואנשים מאוד נהנות מזה. ושוב, כשאנחנו מדברים, אכן את גופך לקיץ, הרבה נשים מחפשות את המלאות הזאת, את הנשיות הזאת, פעם עם שתלים שיתנו יותר נפח, פעם בלי שתלים שיעשו רק את ההרמה, את הליפט עצמו. האמת שמה שמעניין אותי, זה מתי מומלץ לנשים, נגיד, אחרי לידה. לא עדיף לסיים את כל הלידות לפני שעושים את זה? תמיד עדיף. השאלה מתי זה קורה. הבנתי. זה תמיד עדיף לחכות כשהמצב יהיה סטטי והגוף יגיע לאיזשהו נקודה שממנה השינויים הם כבר רק שינויי גיל. אבל השאלה מתי זה קורה. ברור שכל הריון וכל הנקה ישנו מחדש את מבנה השד. זה גם תלוי כמה חמור המצב. זהו, גם האמת שמה שחשבתי על זה קצת, האם כדאי להגיע למצב הכי גרוע או לתפוס את זה רגע לפני? כי בטח לא. עדיף לעצור את זה רגע לפני. בדיוק, אף פעם לא כדאי לחכות עד שזה לא נעים. בטח יותר קל לשקם ככל שזה פחות נכון. נופל. וגם היחסים שבינו לבינה, כי עיקרון זה נותן איזשהו סוג של ביטחון. חזה נפול, בדיוק אתמול ניתחנו גברת שבעלה לא ראה אותה, אני לא יודע, כבר כמה שנים, ללא בגדים, באור. אוקיי? והיא פשוט אמרה, תרים לי אותם כמה שיותר גבוה. הם יחגגו מעכשיו, הם הולכים לחגוג. יחזרה ההתרה. כמה שיותר גבוה. כמה שיותר גבוה, וזה בדיוק מה שעשינו. זאת אומרת, נתנו את המבנה. הנפח לא היה חסר במקרה הזה, כי החזה באמת גדול, ירדה הרבה במשקל. ועכשיו אני מקווה שאם הכל יהיה בסדר, באמת, תוך חודש... אמן. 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 טוב, אז תודה רבה. בבקשה רבה. תבדקו למי אתם הולכים לפני שאתם הולכים.
ראיתי גם דברים לא יפים, גם אתה, נכון? גם אני ראיתי. לא סימפטיים ונזקים בלתי הפיכים, אז חשוב ללכת למי שמתמחה בסיפור הזה. הפסקה האחרונה ואחריה, מהי תרפיה באומנות ואיך היא יכולה לעזור דווקא לאנשים מצליחנים, וגם סוף סוף ניתם את הרוטב פסטה. איזה ריח יש פה, חבל לכם על הזמן.